אהלן אחי, שיהיה לך עצמאות שמח, תודה רבה. איזה חמוד. השליחים האלה. קחי, יש לך כאן לב, פרגית וכבד, תכיני אותם, ואני הולך להדליק את המנגל. מה? הצחקת אותי. הצחקתי אותך? מה? מה תכיני אותם? מה קרה? אתה יודע מה זה להכין אותם עכשיו? טוב, מה, את רוצה שגם את זה אני אעשה? הגזמת. לא, אני לא אמרתי שתעשה, אבל זה לוקח הרבה זמן. איזה הרבה זמן? סך הכל לפתוח, לטבל, מה את עושה מזה כזה סיפור? מה, אם את לא רוצה, אני אעשה את זה, נו. גיל, אתה חייב ללמוד הלכות. אני חייב ללמוד הלכות, את חייבת ללמוד הלכות. כן, גם אני חייבת ללמוד. טוב, את רוצה לטבל את זה? אבל זה לא ככה, זה לא לטבל את זה, צריך להפשיר ולהכשיר, ורק אל תטבל את זה. איזה להכשיר, גנית, את לי של שינו יש לו תעודת כשרות, הכל כשר פה, מה להכשיר? שלום. שלום, שלום. מה יש לאכול? אני מה זה רעבה? אם זה תלוי באמא שלך, קורנפלקס עם חלב רוצה? נו, גם מאת למדת, נכון? מה למדתי? למדת הלכות הכשרת בשר. נכון. בבקשה, תספרי לאבא שלך איך אוכלים כבד ולבבות. או, יש להכשיר את הבשר על ידי... רגע, למה אתם בעצם לא מתקשרים לרב שלנו? הרב אשכנזי, למה לא התקשרתי אליו קודם? תראי מה שהוא יגיד לך. אני יודעת מה הוא יגיד. או, את יודעת. גם אני יודע מה הוא יגיד. בבקשה, בואי נראה. טוב, בואו נעשה סדר בבית של משפחת קפטן היקרים. הכבד והלב לא עוברים הכשרה במפעל. מה שמקבלים בכשרות זה כשרות, הכוונה שזה נשחט כדת וכדין, אבל צריך להוציא את הדם שנמצא בכבד ובלב. את הכבד אי אפשר להכשיר רק על ידי צליה. את הלב צריך גם כן הכשרה מצד עצמו. מה אני עושה עם הכבד? יש לנו כבד פה, הנה הכבד, אני צריך לצלוט אותו, איך אני עושה? אני חותך אותו באמצע, ואחרי זה אני חותך אותו שתי בערב, אני עושה כמו X באמצע, כדי לחתוך לו את כל הסימפונות, ואת זה אני לוקח ושם על גבי המנגל, כאשר החיתוך מונח כלפי מטה. כנ"ל זה, אותו דבר, אני עושה לו X, וחיתוך כלפי מטה. על זה אני מפזר מלח, וזה ההכשר של הכבד. לגבי הלב יש לנו הכשרה שצריכה להיות מכמה כיוונים. הלב עצמו, יש בו שלושה דברים שצריך לטפל בהם. קודם כל מורידים את החלק הזה, את אורלת הלב, כדאי ראוי להחמיר להוריד, ויש לנו את חדרי הלב. חדרי הלב נמצאים בפנים, וצריך להוריד אותם. אז בואו נתחיל להסביר. הלב אני חותך מפה, אחרי זה את אורלת הלב, לא חייב, אבל כדאי. להוריד חתיכה קטנה מאורלת הלב, ואז יש לנו את החלק היותר קשה בלב. החלק היותר קשה, הוא נמצא כאן, ואז אני הולך לחלק הרך, ואני פותח את הלב מהצד הזה, ותראו איך הדם יוצא של חדרי הלב יוצא לגמרי. וניקיתי את הדם שנמצא פה, ואת זה... שוטף כמובן, ומניח על המנגל, אחרי זה אפשר לעשות מעורב ירושלמי. אני אעשה את זה עוד פעם, הנה יש לנו לב, את זה אני חותך, את זה אני חותך, ואז אני מגיע מהצד היותר רך של הלב. ומוציא את חדרי הלב, את הדם שנמצא בו בפנים. ושם את הלב על המנגל, ויאכלו ענבים ויסבאו. לנקות את הלב, להכשיר את הלב, להוציא את אורלת הלב, כמה זה חשוב לנו גם בחיי היום-יום, ולא רק ביום העצמאות. ואם גם לכם יש עוד שאלות הלכתיות, שלחו אלינו הודעה למספר הוואטסאפ 052-955-1624, וקבלו תשובה בלייב מהגאון הרב ירון אשכנזי בכל יום שני בשעה 19:00.